בבקשה מכם לספור עד 3 וכולנו ביחד נזיז גם את הראש, כי זה כל העניין בעצם, ואני לא הייתי כאן בעצם אם לא הייתה לי הפלטפורמה לדבר על הדברים, לדחוף מתחת לסבבה גם איזה כמה מסרים. ממשיך מורשת ארוכה מלא באמונה שמתוך שלא נשמע תבואו נשמע, ואם הטוסיק יזוז לכם לפה ולשם זה לא סתם אלא גם כיף וגם מחוקה, בסוף הראו את הגוף תרקדו ולחשוש ובסוף אינשאללה